אוויר יש מרכיב מפתח בתוך העניין הזה, וכל מי שינסה לפגוע בנו ייפגע, והדבר הזה נכון גם לגבי איראן. ואחרי שנתקוף באיראן, גם במדינת ישראל וגם במקומות אחרים, יבינו מה כולל תהליך ההכנה שלכם, וההיערכות שלכם, והמוכנות שלכם. ולנו יש אמון מאוד גבוה ביכולות שלכם, באופן אישי, כל אחד, וכקבוצה, וכטייסת וטייסות, וחיל, וכמובן, אמון מלא בצה"ל. יש לכם את הזכות להשתתף במלחמת 7 החזיתות, ובכל החזיתות האלה צה"ל נמצא וחיל האוויר נמצא. עזה, לבנון, יהודה ושומרון, סוריה, עיראק, תימן ואיראן. כל מקום שניסו לפגוע בנו, שילמו מחיר ומחיר כבד. ומי שהיה לו חלומות בעזה לנצח אותנו ולהכות אותנו לפני שנה, הוא לא נמצא בחלום הזה אחרי שאין את סינואר, ועוד שורה ארוכה בצמרת וכל מה שנעשה שם על ידי צה"ל.